הייתה אצלי מסיבה בבית, למסיבת יום הולדת לחברה, והזמנתי בלי להכיר ובלי לדעת את דפנה ינאי. זה היה אחד הדברים היותר יפים שערכתי בבית שלי. הנגינה הייתה פשוט מושלמת. אני רוצה לדבר מכל הלב על אירוע יוצא דופן, ברמה מקצועית יוצאת מן הכלל. הקהל יצא מגדרו, ואני יודעת שלכל אירוע אני אזמין אותם. דפנה, אני רוצה להגיד לך שאתם שדרגתם את המסיבה לאין ארוך. אני עושה בביתי הרבה מאוד מסיבות, וערכתי הרבה מאוד נגנים במשך התקופות שאני עובדת. אני עוד לא ראיתי צוות כמוכם, ואני בטוח אמשיך להשתמש בכם. אני מוכנה לדבר עם כל אחד שמתלבט. תתקשרו אליי, אני בטוחה שמיד אחר כך תזמינו אותם.